שלום רב לכל ידידיי ומקשיבי דבר התורה שאני מביא בשם דודי הרב הגאון ירחמיאל יעקב דושינסקי מספרו בעקבי פרשיות. הפעם אני מביא על פרשת אחרי מות את המאמר הראשון. אמנם קראתי אותו, אנחנו כבר במחזור השלישי, קראתי אותו והסברתי אותו כמה שיכולתי כבר לפני שנתיים בתשפ"ב, אבל שוב, מכיוון שהדבר כל כך אקטואלי והדוד תמיד מצא מדרשים מאוד ייחודיים, אז הפעם אנחנו נחזור על זה, אבל בצורה, בהגשה אחרת. אז כך, קודם כל, במה עוסקת הפרשה? הפרשה עוסקת בתהרה ובכפרה של עם ישראל. כתוב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. הכותרת היא אמונה וביטחון. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ביום הכיפורים רוב עם ישראל איכשהו מתגלגל לבית הכנסת, ובעיצומו של יום, בתפילת מוסף, אנחנו אומרים את סדר העבודה, שזו בזאת פותחת פרשת אחרי מות, פותחת בסדר העבודה שאהרון הכהן היה עושה, ואחריו כל הכהנים הגדולים במשך הדורות, פעם בשנה נכנסים אל קודש הקודשים ואומרים את הפסוק, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני אדוני תטהרו. וכאשר מזכיר את שם השם, אז היה השם המפורש המיוחד במינו, וכל העם מרוב פחד, רטט, רעדה, חיל ושמחה, שהעוונות יתכפרו, היה נופל על פניהם, ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וזה מה שהיה קורה אז. אבל הדוד מחפש לו מדרש אחר, אחר לגמרי, שלכאורה לא שייך לכל עניין של סדר העבודה, אבל תראו איך זה כן שייך. וזה שייך לבניין בית המקדש. אז מכיוון שהזכרנו גם את בית המקדש, אני אשיר, מכיוון שאנחנו בספירת העומר והיום 10 ימים לעומר, אני אשיר לנו כאן, גם לי, גם לנשמתי, את מה ששרתי כשהייתי לפני 70 שנה במקלה, ושרנו את זה כל פעם בספירת העומר בתל אביב, במקלת בילו, בניצוחו של רביץ, ואחר כך בניצוחו של בן דודי, אריך ימים, יוסף מלובני, חזן הדגול. לאחר ספירת העומר אומרים, הרחמן הוא יחזיר לנו, הרחמן הוא יחזיר לנו, עבודת בית המקדש למקומה, במהרה וימינו, במהרה וימינו, במהרה, במהרה, במהרה וימינו, במהרה וימינו, במהרה וימינו, וימינו, במהרה וימינו, אמן סלה. עכשיו נלך לדבר התורה של הדוד. אמונה וביטחון. בזאת יבוא אהרון אל הקודש. מה זה בזאת? אז יש מדרש בויקרא רבה, שזה אחד המדרשים העתיקים ביותר מתקופת התנאים והאמוראים. רבי שמואל בן, בארץ ישראל, רבי שמואל בן נחמן, פתר המקראות בפלישתים. זאת אומרת, יש תמיד היו מתחילים את הדרשה בהבאת פסוק מהנביאים או מן הכתובים. אז כאן אנחנו רואים, אז יש דבר כזה, שכתוב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, רבי שמואל בן נחמן פתר המקראות בפלישתים, הדרשן מוצא במילה בזאת רמז למלחמת ישראל בפלישתים. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. זה פסוק בתהילים. אם תקום עליי מלחמה, הכוונה מלחמה של פלישתים, בזאת, בזאת אני בוטח. מי זה זאת? אמר רבי לוי, באספקטורים שכתב לנו משה בתורה, ואמר להם לזקנים, וזאת ליהודה. אספקטורים זה כנראה מילה ביוונית שמשמעותה הברכות או ההנחיות. וזאת ליהודה ויומר, שמע השם כל יהודה, ועזר מצאב תהיה. אז למה התחיל במילה וזאת? כדי לרמז לנו על, תקום עליי מלחמה בזאת, של בזאת ליהודה אני בוטח, ובזאת יבוא אהרון אל הקודש. לנו 3 פעמים בזאת. בזאת הטביעה של אהרון אל הקדושה פנימה, אל קודש הקודשים, בזאת אני בוטח, הכוונה בהשם, וזאת שאמר השם, שמע השם כל יהודה.
ואז תראו איך שזה אקטואלי, ממש לימים אלו של מלחמת חרבות ברזל. זכינו לראות בימינו, והדוד כתב את הדברים לפני 40-50 שנה, כשמדינת ישראל עוד הייתה טריה, ורק היה לנו יום עצמאות ויום ירושלים, היינו בני 19, ועכשיו אנחנו חוגגים 76 שנה. זכינו לראות בימינו את עצמאות ישראל, את יום ירושלים, תשכ"ז, את הנס הגדול שהתרחש לנגד עינינו במערכות ישראל כנגד אויבינו, כנגד הפלישתים של דורנו. שוב מתנהל לנגד עינינו העימות שבין דוד וגוליית. חבר'ה, ראינו עכשיו, כל העולם נגדנו ממש, מעטים מאוד מתייצבים לצדנו, אבל לאט לאט זה קורה. אבל שוב ניצב לפנינו דוד הצעיר והקטן, העומד לבדו כנגד גוליית הפלישתי הענק, ממלכות ענק, איראן וכל גרורותיה. והלך הפלישתי הולך וקרב לקראת דוד. חבר'ה, זה היה שם באזור, שם למטה, בארץ פלשת, שעזה היא חלק ממנה. עזה, הוא כבר בא כנגדנו דרך סיני, אז דובר על מלחמת ששת הימים, ויקלל באלוהיו, ותראו זה מה שהם אומרים, ואומר כי אין לעמנו חלק ונחלה וזכות על ארץ קודשנו, ומחרפנו ומגדפנו, ואת השתייכותנו לציון, לקודש ולמקדש. שמים לב לקשר? יהודה, בזאת ליהודה, בזאת אני בוטח, אם תקום אל המלחמה, בזאת אני בוטח, בזאת יבוא ארון אל הקודש. איזה יופי. אבל אמנם אילו אנו, מובטח לנו מפי הגבורה, וזאת ליהודה, ויאמר, שמע אדוני כל יהודה ואל עמות תביאנו, ידיו רב לו ועזר מצרף תהיה. מה הכוונה? אלוהי אברהם בעזרינו, וכשם שדחינו לתהליך של קיבוץ גלויות ועלייה חופשית, חבר'ה זה לא היה אף פעם, כן נזכה להבטחה של ידיו רב לו, יהיה לנו הרבה כוח בידיים, ועזר מצרב תהיה, ויהיה לנו עזר מהצרים עלינו ומאלה שרוצים להשמידנו, והקדוש ברוך הוא יצילנו מידם. אמן סלע וכן יהי רצון.